אדם לא מצליח לעשות משהו, מה סימן שחסר לך רצון? אם היה לך רצון, חזק היית מצליח. גם על כל בנייה שבעולם. כמו שבגשמיות כל דבר עולה כך וכך, זה עולה 1,000 שקל, זה עולה 100,000 שקל. גם רוחניות, כל דבר יש לו כמות של כיסופים. שצריך שיהיה לאדם שיקבל את הדבר. שיהיה לו כמות של רצון. אז עכשיו איך אדם יהיה לו רצון חזק? נותנים לו מניעה. עד שנותנים לו מניעות מספיק, עד שהרצון שלו מספיק חזק, אז נותנים לו את הדבר. כל המניעות רק בשביל שיהיה לך רצון יותר חזק. לכן כשאדם קורב לצדיק אמיתי, הוא רואה את כל הדברים הכי גרועים להכי טובים. הצדיק הוא מלמד, מעיל לאדם את האור האמיתי של התורה הקדושה, את האור האמיתי של עבודת השם. אחרי קוראים לו הצדיק האמת. בלעדיו אדם לא יכול לדעת באמת, הכל נראה לו, כל השכל שלו עקוב והפוך, הפוך לגמרי מהאמת. עבודת השם זה עבודה, זה עבודה שכל דבר שעוסקים אותו, כמה תפילות וכמה מניעות וכמה התגברויות וכמה זה, כל הטעם שיש בתורה, בתפילה, נהיה כשאדם יש לו מניעות על כל דבר, ואז הוא צריך להתפלל על כל דבר, להתחנן על כל דבר, לבקש על כל דבר. לא יכולים לתת לבן אדם מניעות אם הוא לא מקורב לצדיק אמיתי. לכן למי שלא מקורב לרבנו, אתה מדבר איתו על מניעות, קשיים, הוא לא מבין מה שאתה מדבר איתו. הוא לא מבין מה זה מניעות, למה יש קשיים, למה... הכל הולך בסדר, מה זה? למה? כי אי אפשר לתת לו, למה לתת לו היצר הגדול. הוא התפרק לחלוטין. אין לו כלים, אין לו את העצות האלה, את החיזוקים, את הדיבורים של רבנו, שאין יוש בעולם כלל, אם תאמר מי שיכולים לקלקל לך. ושהירידה צריך עלייה, וכל הטיפולים של רבנו. מה שהולך לי חלק, זה לא התיקון שלי, זה לא היה בכלל השליחות שלי בגלגול הזה. בסדר, אני חייב לקיים את המצוות, גם מה שהולך חלק. אבל איפה אני צריך לשים את הדגש ולעבוד קשה? איפה שהוא לא הולך לי. איפה שקשה לי. כי הדבר הכי גבוה בעבודת השם זה להתקרב לצדיק האמת.